עלינו לוובינר בנושא טוטל דיזיין. אני ככה שמי רועי, ומיד אחריי גם ידבר עקיבא. אנחנו נלווה אתכם. קצת עדכונים לפני שאנחנו מתחילים את הסמינר, את הוובינר. כמו שאתם ככה לאור ההצלחה של הוובינרים מתחילת תקופת הקורונה ועד היום, ובאמת ההיענות וההירשמות של הלקוחות, אנחנו מחליטים להמשיך את הוובינרים הקרובים בשלושה נושאים, בשלושה תחומים שונים, גם בתחום האלטיום, בתכנון PCB, גם בתחום ההדפסה התלת-ממדית, וכמובן בנושא של ה-Solid Works. הסמינר, הוובינר היום יעסוק בעיקר בכל מה שקשור ב-Solid Works וב-Total Design, תכף אנחנו גם נדבר על זה קצת יותר לעומק. וובינרים, תוכנית הוובינרים הקרובה ממש לשבועיים הקרובים, אתם יכולים ככה לראות פה, להתעדכן ממש באתר שלנו, הכל עם כל ממש פירוט של הוובינר, הנושאים, מה שאנחנו הולכים לעבור עליהם, תאריכים והכל, וגם כמובן גם לינקים לרישום. מיד אחריי, סביבות 2:30, יש וובינר מאוד מעניין, From Zero to Gerber, בעצם כל מי ש... עוסק בתכן של PCB או בעריכת מעגלים, או משלב תכן אלקטרוניקה ומכניקה, הוא זמן מאוד להגיע לוובינר הזה, זה באמת פותח את הראש ונותן המון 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 טיפים ושיטות לעשות את הדברים האלה. עוד קצת על הוובינרים בשבוע הבא, נושאים שונים, גם ערבוב של אנליזות, קצת על פרוטוטייפינג בעזרת המדפסות, וכן הלאה. חבר'ה, רבותיי, הקורסים חוזרים, אנחנו כבר השבוע פותחים את כיתות הקורסים שלנו לקורס פלואו, שמתחיל ב-11 לשישי. אתם כולכם מוזמנים להיכנס לאתר, להסתכל, אנחנו מתחילים ככה צעד צעד, כמובן, כל הכיתות שלנו עומדות בתו הסגול, בהתאם לכל ההנחיות, וככה אנחנו נוכל באמת לחזור ולשפר את הפרודקטיביות של הצוות. לאור כל התקופה וכל באמת הרבה תקשורת שנכנסה מהלקוחות שלנו, אנחנו מבינים שיש המון הענות לעמוד המשרות שלנו באתר שלנו. מזמינים אתכם אם באמת החברה מתרחבת ומגייסים אנשים ומחפשים אנשים, לבוא וליצור איתנו קשר, לפרסם אצלנו באתר, כי באמת יש פה המון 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 תנועה בעמוד הזה. ברמה שכל יום או כל יומיים אנחנו מוסיפים פה מודעה חדשה, שווה ככה להיות מותקנים ולהתעדכן מחדש. כמו שרובכם מכירים, סיסטמטיקס בשנים האחרונות נכנסה לכל נושא ההדפסה התלת-ממדית, רפיד פרוטוטייפינג, מרמת באמת הפרוטוטייפ ועד רמות של תחזוקה מפעלית וייצור סדרתי של מוצרים, של מדפסות ה-HP בצד ימין. והבשורה באמת הכי גדולה היום בשוק הזה של המדפסות זה המדפסת הפורם 3, שנכנסה ממש בימים אלו למחירה מוקדמת. כבר בהזמנה הראשונה כבר באמת היא אוברבוקד ואין אין, אין זה, אבל ממש בקרוב צריכות להגיע מדפסות נוספות להספקה. מדובר על זה שבאמת היא, מבחינת המדפסות היום זה הסוליד וורק של המדפסות, מדפסת הפורמולה 3, מומלץ באמת קצת לקרוא עליה ולראות, מאוד מאוד מוצלחת, מדפסת שעובדת בטכנולוגיית SLA, ממליץ מאוד לבדוק אותה ולבחון מי שבאמת מתעסק בתחום הזה ורוצה ככה להיכנס. אז בואו נדבר טיפה לנושא שלנו, לכיוון הטוטל דיזיין ומה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום. רובכם מכירים את התהליך התורי, המסורתי, מתחיל באפיון של צרכים, איזשהו תכן קונספטואלי, מיד לאחר מכן תכן מפורט של חשמל, מכניקה, איזשהו אב טיפוס פיזי ובדיקות בסוף התהליך, מאוד, מאוד מוכר אני מניח לכולם, כמה בעיות שעולות מניהול תהליך בצורה כזאת,
זה דבר ראשון שאנחנו בודקים את עצמנו רק בסוף התהליך, ואם נגלה כשל, נאלץ להתמודד עם איטרציה מאוד מאוד ארוכה, שתחזיר אותנו לתחילת התכן. דבר נוסף זה העבודה בעצם, הרציפות של העבודה. כל אחד מהפונקציות האלה לאורך התהליך מתבצעת על פלטפורמה שונה, למשל תכנון אלקטרוניקה, כל אחד עם הכלים שלו, תכנון חשמלי, תכנון מכני, כל אחד עם הכלים שלו. בדיקות בכלל זה נעשה במקום אחר, תקשורת טכנית של המוצר שלנו, הרבה פעמים בפאורפוינט, בפוטושופ וכאלה. וכך בעצם כל האמרות האלה וכל המעברים האלה יוצרים לנו עיבוד של מידע וגם הרבה פעמים טעויות. מה שסולידוורקס עובד עליו בשנים האחרונות זה בעצם הפלטפורמה. הפלטפורמה של סולידוורקס מאפשרת לנו בעצם עבודה במקביל, עבודה אסוציאטיבית על כל אחד מהפונקציות האלה, כאשר העבודה נעשית במקביל, זאת אומרת לאורך תהליך התכן כולו, מתחילת הפיתוח, אנחנו כבר משלבים את הבדיקות הווירטואליות, את כל האנליזות מרמת חוזק ועד רמות של זרימה. גם התקשורת הטכנית שלנו שכל הזמן מתעדכנת אל מול העדכונים של המוצר, וככה בעצם מה שזה מאפשר לנו זה הרבה יותר גמישות בהקפאת התצורה שלנו לקראת העברה לייצור. וכמובן, כתוצאה מזה אנחנו מגיעים לייצור הרבה יותר מוכנים. אז איך זה מתבצע? השיטה של בעצם, העיקרון שמנחה אותנו הוא בעצם שהמודל הוא מקור מידע אחד, חד ערכי, לאורך כל התהליך של הפיתוח, הייצור והשיווק בהמשך הדרך. יש לנו מודל אחד במרכז, המודל הזה המדי ככל שהוא יותר מאופיין ויותר מובנה בפנים עם כל החשמל, האלקטרוניקה, המכניקה ביחד, קל לנו הרבה יותר בהמשך ליצור בעצם גם אופטימיזציה ובדיקות תוך כדי תהליך הפיתוח אפילו, ממש כמו ווייז, להרים מדי פעם את האצבע ולראות לאיזה כיוון אנחנו צריכים לנוע, ואם הכיוון שבחרנו בו הוא הכיוון הנכון. בהמשך הדרך, הרבה מהלקוחות שלנו מדברים על זה שבעצם העבודה חוזרת על עצמה, יש הרבה ריוז של מידע, וזה גם אחד היתרונות של בעצם לעבוד עם תוכנת קאד, שיש לנו את היכולת לעשות ריוז למידע שלנו. אז מה שסולידוורקס מציע זה בעצם כלים שונים לפיתוח תכן אוטומטי, ממש ליצור אוטומציה של תכן. מי שרוצה לשמוע על זה קצת יותר מוזמן באמת בסוף המצגת לדבר איתי, אני ארחיב על זה. כל הנושא של PCB design, השילוב של ה-PCB בתוך הקווה המכנית, האינטגרציה של המתכנן אלקטרוניקה עם המתכנן המכני, כל הדברים האלה ברמה הרבה הרבה יותר גבוהה היום, וכמובן השילוב החשמלי. העברה הלאה למכונות, לייצור, אוקיי? אם זה מכונות CNC, אם זה מכונות חיתוך, כיפוף, ניקוב, כל הדברים האלה, הכל באמת משתלב פה בפנים בתוך הסולידוורקס, כולל הנושא של הדפסה תלת-ממדית, מה שעכשיו באמת שיטת הייצור אחת המועדפות, סליחה. קפת קצת. בהמשך הדרך, בדיקות איכות, כל הנושא של QC ולבדוק את הייצור מול התכנון, באמת שאנחנו בכיוון הנכון ושהכל תקין, גם את זה הוסיפו לפלטפורמה. הוראות למיניהם, מתוך המודל שלנו אנחנו רוצים אחר כך להוציא תקשורת טכנית, אם זה ללקוח הסופי, להראות לו איך מרכיבים, איך מפעילים את המוצר, אם זה לפנימי, לתוך מחלקת ההרכבות אצלנו במפעל. הוראות מתוך המודל, גם את זה יש לנו היום, ריאליזיישן ומרקטינג, כל הנושא של רינדור של המודל הטכני, המכני הזה, לתוך בעצם להוסיף לו את התאורות, את הברק, את החומרים, ולראות אותו ממש כתמונת סטילס, ועוד הרבה מעבר. אם אני מדבר מעבר, אני מדבר על כל העולם של ה-VR וה-AR, מי שמכיר, מי שלא, אנחנו נשמח גם לפרט ולדבר על זה. מעל כל הדברים האלה וכל הפונקציות שבעצם מלוות אותנו לאורך תהליך הביטוח, יש את ניהול המידע, ששואב את כל המידע מכל אחד מהסייקלים האלה, הצדדיים, ויודע לנהל אותו ולהעביר אותו הלאה גם למערכות נוספות.
אלו חלק ככה מהלקוחות שלנו, שכל אחד מהם בעצם עובד בשיטה אחרת של טוטל דיזיין, ברמה אחרת של טוטל דיזיין, אני יכול לקרוא לזה, כמובן בהתאם לתחום העיסוק ולפונקציה של החברה בעצם. אני בטוח שאתם ככה יכולים פה ושם לראות שמות שאתם מכירים. חלקם לקחו חלק מהתהליך, חלקם עושים את התהליך המלא בטוטל דיזיין. תרצו באמת, מי שירצה וככה לשמוע קצת יותר לעומק מהחברות, אני אשמח לקשר ולתת קצת יותר מידע. זהו, זה ככה הקדמה, מיד אחריי עקיבא המשיך אותי. למי שיש עוד שאלות, עוד ככה רוצה לקבל קצת יותר מידע לגבי משהו מסוים, אנחנו נשמח אם תפנו אלינו במיילים. ככה אשאיר את זה כמה שניות כדי שתוכלו לרשום. זהו, עקיבא. כן, תודה רבה. אני רק אשתף את המסך שלי כדי שתראו. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נצלול טיפה פנימה ונראה בעצם עבודת פיתוח מלאה עד כמה שנספיק ב-40 ומשהו דקות הקרובות. כמובן שלא נספיק לראות את כל הכלים וכל האפשרויות, אבל אני ארצה להראות לכם את הדברים המרכזיים ואיך אני יכול לעבוד בשיטת הטוטל דיזיין שאני מתכנן בתהליך פיתוח בתוך סולידוורקס. אנחנו נתרכז ברכב שאנחנו רואים כרגע, זה רכב שמיוצר כולו בסולידוורקס, כולל האלקטרוניקה שאתם לא רואים פה, החשמל ודברים נוספים, שאני לא אוכל להיכנס להכל לצערי, אבל אני אוכל לדבר על זה. ובעצם זה רכב שנכנס לתוך מנהרות, כמו שאתם רואים בצד שמאל למטה, ותפקידו זה לפני שנכנסים לתוך המכרה בעצם, כדי להבטח אותו עם רשת מתכת שמגינה על התקרה ועל הקירות, לקבע אותו, ואז ניתן להיכנס בעצם לבצע את הפעולות בפנים. מה שאנחנו נעשה, אנחנו בעצם נתחיל באיזשהו תהליך תכנון מההתחלה, נתכנן איזשהו חלק שחסר לנו, נעשה לו כמובן הרכבה, נעשה בדיקות, נבדוק אותו בהרכבה, נכתוב לו הוראות תחזוקה על האזור הזה, נעשה תוצרים שיווקיים, ננסה לעשות את הכל במקביל עד כמה שאפשר, כי קשה לי לעבוד ככמה יוזרים בו זמנית, אבל אני אנסה להראות לכם את הפעולות, וכמובן שהכל יהיה מנוהל בעזרת מערכת ניהול המידע שלנו, בעזרת סולידוורקס PDM לכל אורך התהליך, כדי שאוכל גם לחזור אחורה אם צריך. אז בואו נראה איך זה עובד. אז קודם כל פתחתי את ההרכבה שלנו, כמו שאתם רואים, מדובר פה על הרכבה לא קטנה. סולידוורקס מאפשר לי בעצם לעבוד על האזורים שדורשים כרגע עבודה, וכל השאר זה במצב, נקרא לזה, תצוגתי בלבד. זה מאוד מקל כמובן על ההרכבה. ואתם רואים שיש לי פה איזשהו אזור שחסר בו משהו, שנרצה לתכנן אותו איתכם ביחד כרגע, נעשה איזשהו תהליך פיתוח לכל האזור הזה. וכדי לעשות את זה, אני קודם כל אפתח את תת הרכבה הרלוונטית, אני רואה שפה את הזרוע, אני רואה שאני מקליק עליה, אני יכול לראות את הרמות השונות מהחלק שהקלקתי עליו, את תת הרכבה שלו, התת הרכבה שלו, וכן הלאה וכן הלאה, והיא אני יכול לפתוח מיידית את תת הרכבה הרלוונטית. ומה שאני רואה כרגע, זה את תת הרכבה כמובן, את החלק שחסרנו שדרך כלל מתכנן אותו ביחד, אולי נבודד רק את החלקים הרלוונטיים, לפחות מעניין אותי כל השאר, ואני ארצה פה בעצם לתכנן איזשהו חלק שמתחבר אל הבוכנה, כמו שראינו קודם. אז אני אבצע לו עריכה, ואת זה רובכם בטח כבר יודעים לעשות, ואני ארצה פה לפתוח בעצם סקיצה חדשה, ואני אעתיק אליי את אחד האדלים בעצם, הנה הוא פה, ואני אעשה פה עוד עיגול אחד, ואני אקבע כמובן את המידות, זה כמובן כמו שהוא, אני אשאיר אותו, כי זה נלקח מהרכבה עצמה, יכולת שלי בעצם להתייחס מיידית להרכבה לכל חלק,
בסולוג זה דבר טבעי, נעשה את זה 120, מקסימום נשנה את זה אחר כך, ומה שמאוד חשוב לי זה להתייחס כרגע באקסטרוד אל החלקים האחרים, זאת אומרת אני אבצע כרגע איזשהו אקסטרוד מהיר, נעשה את זה אופסט מלמעלה, אני אשמור לי 4 מילימטר לכל כיוון בעצם לצורך של עסקיות החלקה שאני אוסיף אותם אחר כך, כן, אני אשמור את זה, מקסימום נשנה את המידה, אם זה לא יתאים לי. נעשה 4 מכל כיוון. והנה קיבלתי איזשהו חלק כזה. אוקיי? ואני אפתח אותו לרגע, ושאני אוכל לעבוד עליו בנפרד. אני אוכל לראות אותו. ואז מה שאני ארצה לעשות פה זה בעצם להמשיך לעבוד. אז קודם כל אני יכול לראות שיש לי פה את המידות שקיבלתי מהרכבה, כולל המידות של 4 מילימטר, אני מתייחס בעצם להרכבה, ואת המידות האלה אני לא ארצה אחר כך להראות בסרטוט, אז אני פשוט בקש שהם לא יופיעו בסרטוט, עכשיו תבינו למה זה חשוב לי. אני ארצה להשתמש במידות האלה לסרטוט אחר כך. ואז נבטל את המרק פור דרואינג, בסרטוט זה לא הגיוני שיופיעו לי מידות באוויר, ואני אמשיך לעבוד. אני אבצע פה עכשיו את הצד השני, אני אעשה פה עיגול ועיגול, עיגול אחד, עיגול שני, אני ארצה פה בעצם לקבוע מידות, אז במקום לקבוע מידות, אני בסך הכל מבקש לראות את המידות, ובמקום לתת אותם, אתם זוכרים, זה היה 65, אני אעשה 65 בו, גם בצד השני, ואת זה אני אעשה 120, בעצם עושה ממש עבודה דיזיין מ-0, את המרחק ביניהם אני אעשה כרגע 160, עוד מה שזה מתאים לי, וגם את זה אני אמשוך, אוקיי, לצד השני, נעשה את זה לעומק של 150, פשוט אני אקח אותו, ואני אעשה את זה 150 מידפליין, הנה הוא 150, והנה קיבלתי חיבור בצד אחד, קיבלתי חיבור בצד שני, ואני יכול להמשיך לעבוד, אני אסתכל רגע על הטופ, אני אעשה פה עוד דבר קטן, אני אוסיף פה סקיצה נוספת, אני אחבר ביניהם בעצם. בעצם אני אעשה איזשהו סנטר ליין פה, וכאן. יופי, שיהיה לי את המידות האלה, נוסיף מלבן. שמי פה בדיוק עד הסילואטה, רואים את הסימן הקטן שאומרים אתה נוגע בסילואטה, ואת המידות, את זה נעשה 70. אוקיי. הכל שחור, הכל מוגדר כי הסילואטה מגדירה את הרוחב. ועכשיו מה שאני אעשה, אני בעצם אעשה פה מעין, נהפוך את הקו הזה לקו מירו, אתם רואים שהכלים מגיעים אליי כל הזמן, אני לא רודף אחריהם, כמו שאתם שמים לב, ואני אעשה ככה, אני אעשה קו שמגיע בעצם מפה לפה, מדרג למטה, הנה הקו מקביל הראשון, אפשר לראות את הפרלל, מתחבר לכאן, נגדיר את המידות, קודם כל אני רוצה לוודא שזה וזה טנגנטי, נוגע בהם, האפשרויות הרלוונטיות בלבד מוצגות לי, כל השאר לא מעניין אותי, אני יכול לראות גם את הריליישנס כמובן, לראות שפה קיבלתי טנגנט, ונוסיף את המידות החסרות, נעשה את זה 4 מעלות, בשביל להגדיר אותו, אתם רואים לאט לאט הקווים נהיים שחורים, זה אני אעשה 25, את זה אני אעשה מפה לפה, אני אעשה 90. אני אעשה פה עוד דבר קטן, אני אקח את הקונטור הזה ואני אעתיק אותו אליי. אוקיי? אל הפלן שלי. בעצם קיבלתי פה, יש לי סקיצה מרובת קונטורים, אני רוצה עכשיו להשתמש בהם. זה נורא קל לי לעשות את זה, וכל פעם אשתמש לקונטור אחר, למה הכוונה?
אני אעשה עכשיו אקסטרוד. מערכת מזהה שזה מרובה קונטורים, לכן יש לי בחירה של קונטורים, אני בוחר דוגמת האזור הזה, כמו שאנחנו רואים. נעשה את זה מיד-פלן, נעשה את זה לעומק 110, וקיבלתי את הדבר הזה. ומאותה סקיצה, אני אעשה הפעם קאט, ניקח את הקונטור הפנימי, אני אגיד לו, עד הסוף לשני הכיוונים, קיבלתי כזה דבר, ולסיום, אני את האזורים האלה לא כל כך צריך, ולא יודע מה לעשות איתם, אני יכול לעשות עיגול וקאט, אבל אני יכול גם סתם לגעת פה בפייסים, ולהגיד להם, בלי לחשוב כל כך, למה הם שייכים, ועל איזה פלן וכן הלאה, אתם רואים דיליט פייס, אני בוחר את כל הפייסים, שאני לא מעוניין בהם, וגמרתי סיפור. יש עוד פעולה אחת, ואז כמובן כבר נשמור את זה. אני אוסיף פה פילטים. אוקיי, בואו נעשה ממש פילט פשוט של 5 מילימטרים. תשיגו לב כמה מערכת חכמה, ברגע שאני נוגע באחד האדלים, כבר מנסה לעזור ולבחור אדלים נוספים. רגע, אם התכוונת גם למי שמתחתיו, אם התכוונת גם לאדלים החיצוניים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, בעצם כל האפשרויות במקום לבחור אותם לבד, והנה זה מאוד מאוד מתאים לי, למעלה למטה, האדלים הפנימיים והאדלים החיצוניים של הגלילים שעשיתי, בדיוק מה שרציתי, ויש לנו בחר אותם בצורה אוטומטית, ואני מציע את הפעולה. בואו נשמור את זה. נעשה סייב. אוקיי. יכול לראות דרך אגב, זה כשאני עושה סייב, המערכת כבר מתעדת לי את מה שאני עושה במערכת הניהול. אני יכול לבצע פעולה שנקראת צ'ק-אין. הפעולה הזאת בעצם ברגע הזה תדעת גרסה תכנונית, אוקיי? גרסה תכנונית שבה אני בעצם יוכל לחזור אליה, אני יכול גם לכתוב פה הערה, אז מה לכתוב עם אישי על פארט, שאני יודע מה זה, ואני יכול להגיד למערכת, אני עדיין עובד על זה, זה עדיין מבעלותי, אבל אני רוצה לתעד את זה בשביל עצמי לאחר כך, אולי אני רוצה לחזור למצב הזה, אולי זה לא יתאים לי, וכן הלאה וכן הלאה, וכרגע התקנתי את הסרבר, שבעצם עשיתי פעולה חדשה, וכל מי שמשתתף איתי בפרויקט יוכל לראות את החלק הזה במצבו כרגע, ולראות עוד מעט איפה אני שם אותו בהרכבה, והוא מיד מקבל חיווי, שכרגע קיים חלק חדש, הוא יכול לראות אותו ולהשתמש בו. זה מאוד מאוד חשוב בעבודת צוות. אוקיי? ותמיד אם אני אעשה שינויים, מי שמשתתף איתי בפרויקט ידע, האם יש שינוי, האם יש גרסה חדשה יותר, עדיין זה ברמת הוורסיה התכנונית, עדיין לא רוויזיה ייצורית, גם משם נגיע בסוף. אוקיי? עם תהליכי אישור וכן הלאה וכן הלאה. אז עשינו בעצם את החלק הזה, ולפני שאני ממשיך הלאה, ואני כמובן אעשה הרכבה, וארכיב אותו, אעשה לו תת הרכבה, וארכיב אותו בהרכבה וכן הלאה, אני אעשה לו שרטוט, אוקיי, שרטוט ראשוני אפילו. אז בואו נייצר לו שרטוט. אוקיי? נעשה את זה מאוד זריז, נעשה גם שרטוט ראשוני כרגע, עדיין חלק ראשוני, שרטוט ראשוני, אחר כך נעשה כמובן שינויים. מן הסתם, הבתים הסטנדרטיים מופיעים לידי, מי שמכיר סולות, כמובן, שום דבר פה לא חדש לו. נמקם מספר מבטים, ונמקם את החלק, את האיזומטריה, אולי אותה נראה בשיידד, בלי הקווי סנטר, יופי, הנה זה לפנינו, ואפילו נציג פה, אם אני ארצה את אותן מידות שכבר קבעתי. אני אבקש להכל, והנה הם לפנינו, אוקיי? זוכרים את המידה 4 ו-4 מלמעלה ולמטה, ביקשנו לא להציג, אז זה לא מוצג פה. זה באמת לא הגיוני, מידות ואוויר. Okay? היתרון במידות האלה, זה שאלו מידות שמשפיעות גם על המודל. כל שינוי פה, כמובן יתקן גם את המודל, והפוך, אלו מידות מהמודל בעצם. האמת היא שפה נעשה איזשהו פאוז קטן, ואני אחזור לחלק שלנו, ואני אראה לכם שיטה אחרת למתן מידות, שיטה הרבה יותר מתקדמת ומודרנית, שבה בעצם אני אפילו מתעלם מהסרטוט, או לא מתעלם מהסרטוט, זה לא כל כך חשוב, אבל אני יכול לבקש במערכת להוסיף כרגע מידות, בהתאם לדאטומים שאני אקבע, בהתאם לשיטות ייצור,
זאת אומרת, אני עכשיו אומר למערכת, אני רוצה לעשות את זה בקרסום, בחלק פריזמטי, ואני אקבע לדוגמה שהקדח הזה זה דאטום A, והאזור התחתון זה דאטום B, זה יספק אותי כרגע, ואני אבקש לראות מידות, ואני יכול להגיד לו להכל, אבל בואו נעשה את זה יותר אינדיבידואלי שתבינו, אני אבקש מידה לקדח הזה, שימו לב שהוא כבר סימן את שניהם, לקדח הזה אני אבקש מידה לעומק של הפייס הזה, ואני אבקש גם, כי זה חשוב לי, לראות את המידה בין זה לבין בעצם זה, לראות פה מה נכנס. בעצם ברגע שקבעתי דאטומים, אני מבקש גם טולרנסים גיאומטריים, כמו שאתם רואים, למה שביקשתי, יכולתי לבקש עוד דברים, נגיד לו, אוקיי, שימו לב מה המערכת עושה. באופן אוטומטי, היא מקמה פה בעצם גם טולרנסים גיאומטריים, לפי true position, כמו שאתם רואים, גם את הדאטומים עצמם, גם את המידות הרגילות, וכן הלאה וכן הלאה, ובעצם הכינה לי, וסימנה לי בירוק את האזורים שכרגע מוגדרים, אזורים שלא מוגדרים עדיין לא בירוק, שאני יכול כמובן להמשיך אולי ולקבוע אותם לפי אותם דאטומים או דאטומים אחרים, וזה בעצם לפי שיטת הייצור, כי פה אני קובע דאטום תפינה, או דאטום איך המערכת מורכבת בהרכבה, ובהתאם לזה נקבל את המידות, המידות הרלוונטיות, עם טולרנסים אוטומטיים, טולרנסים גיאומטריים, בשיטה מאוד מאוד אינטליגנטית. גם זה יוכל להיות מוצג בסרטוט כמובן, או לא, אני יכול בעצם להעביר את המידע הזה עם 3D PDF לכל אחד, שיוכל לראות את המידות, כולל מבטים שמסתובבים וכן הלאה וכן הלאה. המידע הזה עם הטולרנסים יכול לעבור תוכנות קאם שונות, לדוגמה SOLIDWORKS קאם, יודע לקרוא את הטולרנסים ולקבוע את מסלול העיבוד בהתאם לטולרנס, בעצם בהתאם לאמצע הטולרנס באופן אוטומטי. זה יכול לעבור לאינספקשן, דוח ביקורת שמתקבל מהמידות האלה, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, מהתכנון, אל הייצור, אל הביקורת, ללא שרטוט. אז זו גם אפשרות שאנחנו יכולים כרגע לעשות, ב-SolidWorks, וזה קיים בעצם לכולכם, לכל מישהו ש-SolidWorks לפחות. אוקיי, בואו נמשיך, אני אתעלם כרגע ממה שעשיתי פה, ואני אסתיר אפילו את המידות האלה. רק רציתי להראות לכם משהו, איזשהו פאוז קטן, דבר נוסף. דרך אגב, אני יכול להציג את המידות האלה בסרטוט, אם זה עדיין דבר שאתה עושה. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני בעצם אמשיך רגע עוד משהו קטן בסרטוט, סליחה. מהסרטוט שלנו. אני אוסיף פה אולי גם איזשהו חתך ראשוני. בואו נעשה חתך. כמובן נקבע את החתך, נקבע את סוג החתך, אתם רואים פה מצד שמאל, נעשה אותו לדוגמה כזה, okay. ונמקם אותו פה למטה, אני לא רוצה לעשות פניות או מדורג או משהו כזה, נמקם אותו למטה, זה נשים פה, הנה קיבלתי בעצם את זה. דרך אגב, מי שלא יודע, גם מבטים בסרטוט בסוליד, הם לא ממש דו-ממדיים, למה אני מתכוון, זאת אומרת כל חתך או מבט שיש לי, ניתן בעצם לחיצת כפתור, לסובב אותו ולראות אותו ולהבין אותו, או למדוד משהו מאחור וכן הלאה וכן הלאה. או אפילו להשאיר אותו ככה אם זה נוח לי. ויש לי פה אוקיי, ואני אעשה את רגע X. אוקיי, עכשיו הגענו לשלב הזה, ובשלב הזה אני רוצה לבדוק את עצמי. לפני שאני ממשיך, SOLIDWORKS אומרים, בכל שלב בואו נעשה בדיקה מאוד מאוד מהירה, לראות שאני במקום הנכון, כמו, בדיוק כמו פלר וורד. אני כותב, ותוך כדי אני רואה שגיאות, ומתקן אותן לפי הצעות של המערכת. וזה מה שאני אעשה פה, אני לא אמשיך צעד אחד קדימה, בואו נעשה בדיקה מאוד מאוד מהירה, האם החלק הזה יעמוד בעומסים, אמור לעמוד בהם. אז בואו נבדוק את זה, אז מה שאני עושה, אני הולך לכלי הסימולשן כמובן, מי שלא מכיר, מבקש לעשות סטאדי חדש, אני יכול לעשות פה כמה סטאדים שאני רוצה, ולהשוות ביניהם אחר כך, ולתנאים שונים, וחומרים שונים, וכן הלאה. ואתם רואים שיש לי פה סוגי בדיקות שונים, מסטטיק שנעשה אותו כרגע, עד לאופטומיזציה למינה, גם פרמטרית וגם טופולוגית, תדרים עצמיים, מאמצים טרמיים, התעייפות, נן-ליניאר אפילו לחומרים לא ליניאריים, או לתזוזות לא ליניאריות וכן הלאה, ועוד ועוד ועוד. יש גם אנליזות לזרימה, ו...
ויש לזרימת פלסטיק, יש לנו בעצם מגוון מאוד מאוד רחב. הדבר הייחודי הוא שאני יכול לעשות את זה יחסית מאוד מאוד מהיר ובקלות, לא להיות מומחה לאנליזות, אוקיי? אלא לראות, כמו שאמרתי, כמו ספלר וורד, לעשות את הדברים מהר, לבדוק את עצמי, להמשיך כמה צעדים קדימה, שוב לבדוק את עצמי, וכל שם אני יכול לתעד את המצב שבו אני נמצא במערכת הניהול בשביל לחזור על זה, לשלבים האלה בעתיד, וכן הלאה וכן הלאה. אז אתם רואים שהמערכת משתלבת מיידית בתוך הפיצ'ר מנג'ר של סולידוורקס, חומר כבר הגדרתי, אבל אם לא, אני אוכל להגדיר אותו גם מפה, דוגמה נעשה את זה מ-10-20, דרך אגב, גם כשאני בוחר חומר, אוקיי, כמובן יש לי ספריית חומרים הרבה יותר רחבה, אוקיי, ואני יכול להוסיף חומרים משלי, מן הסתם, אבל גם כשאני בוחר איזשהו חומר מתוך הפייבוריטס, שכבר הוספתי לי קודם, אז הוויזואליות משתנה, אני מבחר עכשיו קופר, נראה כמו קופר, וכן הלאה וכן הלאה, אבל אנחנו נעשה את זה בקפדה פשוטה. ונעשה את זה מ-10-20. עכשיו בואו נגדיר בעצם את הריתומים. אז אם אתם זוכרים, אז בחרנו חומר, נבחר ריתומים, אני אקבע אותו בעצם באזור התחתון, זוכרים גם הדאטומים שלי יהיו משם, ובאזור הזה פה בעצם יהיה ציר שייכנס לבפנים, אז אני אבצע פה איזושהי הגדרה שבעצם אומרת on cylindrical face, שזה אומר לוקח את הפייס הזה, ואני יכול להגביל את התזוזות שלו. לדוגמה, בגלל שיהיה פה ציר, הוא לא יוכל להתכווץ, אז אני אגביל את התזוזה הרדיאלית לאפס, זאת אומרת, לא תהיה תזוזה רדיאלית, אבל להסתובב, לעלות למעלה ולמטה, הוא יוכל, כי הציר לא יגביל אותו. זה בדיוק מה שאני אגדיר פה. אם היה לי פה ציר בהרכבה, זה כבר היה מוגדר. אוקיי? אם סתם הייתי ממקם פה ציר, ההגדרה הזאת כבר הייתה, מעצם העובדה שיש פה ציר, כבר הייתה קיימת. הרגע עוד אין לי את זה, אני פשוט נגדיר. ונגדיר כוחות. והיה שהכוח פה הוא לא ניצב לשום דבר, ונראה מה אנחנו נעשה פה. אז אני אוסיף כוח. ראיתם שהיה לי, שנייה, היה לי פה כל מיני אפשרויות, כמו לדוגמה להוסיף כוחות, מומנטים, לחצים, אפילו גרביטי, זאת אומרת משקל עצמי, להוסיף טמפרטורה כעומס, אם יש מאמצים טרמיים בעקבות טמפרטורה, ועוד ועוד ועוד, ואפילו אם עשיתי בדיקה של זרימה לפני כן, אם במקרה הזה לא, אבל אם הייתי בודק לדוגמה אוויר שזורם מסביב וכן הלאה, אז הכוחות שנוצרים ממנו גם יעברו לסטטיקה, הכל מחובר להכל כל הזמן. אז אני אפעיל כוח פשוט. ואני עוד לא יודע איך להגדיר אותו, אז נעשה משהו ככה, גס. זאת אומרת, אני אקח את האזור הזה, ואני אצר פה סקיצה בעצם, כזאת, תכף תבינו למה, משהו לחסוני כזה, בערך 45 מעלות, ואני ארצה כרגע לקחת את הסקיצה, ולחלק את הפייס הפנימי, את הפייס הזה ואת הפייס הזה. שימו לב שבתוך כלי האנליזות, הסימולציות שלנו, אנחנו בעצם משתמשים בכלים של סולידוורקס הרגילים. אוקיי? זה מה שמייחד את המערכת. אני עושה ספליט, בעצם חילקתי את הפייסים האלה לשניים, ועכשיו אני יכול לבחור את הפייס הזה ואת הפייס הזה. אני לא אעשה אותו רדיאלי, אלא אני אבקש לבחור כיוון, אוקיי? ואז אתם רואים, יש לי פה כמה כיוונים, נעשה משהו שקול. זאת אומרת, לכיוון הזה אני אעשה 90,000 ניוטון. יש פה מערכת שצריכה להתמודד עם עומסים מאוד מאוד גבוהים. ולכיוון הזה, ההפוך, גם אני אעשה 90,000 ניוטון. בעצם עשיתי איזשהו כוח שקול. 90,000 ניוטון לכיוון הזה, 90,000 ניוטון לכיוון הזה, על האזורים האלה. כל האזורים העליונים לא סובלים מעומס, כי הם לא נלחצים שיש לי משהו לחסוני. ואני אגיד לו, אוקיי. מה נשאר לי לעשות? אני יכול בלחיצת כפתור אחת לראות תוצאות, אבל אני אעשה את זה בשני שלבים. אני אעשה קודם כל פעולה שנקראת מש, מי שמכיר, המערכת מחלקת את זה לאלמנטים, שיטת אלמנטים הסופיים. אני אבקש ל-curvature base, וזה אומר, הוא מסתכל בעצם על העקמומיות של המשטחים, ובהתאם לזה קובע באופן אוטומטי את גודל האלמנטים, ושימו לב איך המערכת עושה את זה בצורה. המערכת פה כרגע, חילקה את זה לאלמנטים כאשר אזורים שאין בהם שינויים גיאומטריים האלמנטים גדולים, אזורים שיש בהם שינוי, הקרבת של משתנה אלמנטים הרבה יותר קטנים, ובעצם עוזרת לי לפתור את זה גם יותר מדויק, אך גם מספיק מהיר. Okay?
ונקליק על רן. בואו עכשיו נחכה, נראה כמה זמן לוקח לעשות פה סימולציה כזאת. האמת הסתיים. פשוט ככה. זו המטרה, שזה יהיה ספלר, לא שזה יהיה מערכת מתוחכמת לבדיקת אנליזות. אוקיי? אז הנה, בואו נראה מה קיבלנו ונראה אם זה טוב או לא טוב. אז קודם כל נציג רגע איפה המאמץ המקסימלי שלנו. נראה את המקסימום. שהוא פה. שימו לב את המספר, כן? המאמץ המותר שלי לחומר שבחרתי את 351, אנחנו מגיעים ל-404. אם הייתי ממשיך בתכנון, הייתי נכשל בו. עוד לפני, עוד בשלב הזה. וזה בדיוק מטרת המערכת. לאתר את הכשלים מה שיותר מוקדם בתהליך, כי אז הרבה יותר קל לעשות שינויים. אתם בטח יודעים שאם אני אעשה שינויים בהתחלה, זה הרבה יותר קל מאשר לסיים את כל התכנון, ואז אתחיל לעשות שינויים, כי אני לא יודע מה להשפיע על מה בעצם. אוקיי? אז אם אני מזהה את השינויים ואת הבעיות מוקדם בתהליך, אין לי קל מאוד לעשות שינויים. ואני בו זמנית יכול לראות פה כמה דברים. אני גם רואה פה בעצם, בואו נעשה את האנימט, אני גם רואה פה בעצם אזורים שבהם יש עומסים גבוהים יחסית, עם כמובן עם המספרים שלהם, וגם אזורים כחולים שאומרים לי, בחוץ שלי, פה כמעט אין לך עומס. אוקיי, שים לב, העומס שאתה מגיע אליו הוא מאוד מאוד נמוך, אולי אתה יכול להוריד פה חומר. זאת אומרת, זה גם לבדיקת אובר דיזיין, וגם לבדיקת אנדר דיזיין. זמנית. ובעצם אני עכשיו מחליט מה לעשות. אז בואו שנייה נחשוב רגע. אני רואה שיש לי עומסים גבוהים יחסית שמתפתחים באזורים האלה, אבל גם באזור הזה טיפה מתחיל להיות גבוה. זאת אומרת, גם פה, אחרי הכשל באזור התחתון, פה יהיה כשל מן הסתם. אני יכול אפילו לבדוק את זה בעוד מקומות, אבל אני אשאיר את זה כרגע ככה, בואו קודם כל נסדר את זה, ואז נבדוק שוב, אני אראה לכם עוד משהו. אז אני אחזור בעצם אל הטאב של המודל הרגיל שלנו. אני אגיד למערכת רגע, פה באזור התחתון ובפינות האלה, בואו נגדיל בעצם את הפילטים. אבל עשיתי את הכל מפילט אחד, זה לא כל כך מעניין אותי. אני פשוט חוזר לפילט, במקום להגיד להוסיף פילט, אני אומר לו, תשנה פילט, יש פה צ'יינג', נהפוך את זה ל-20. אוקיי, את מי? את זה, את זה ואת זה. נגיד לו אוקיי, והמערכת כבר לבד, תבצע פה בעצם פעולת קאד, היא תחלק את הפילטים לכמה פילטים, תעשה מה שצריך ותתקן לי בעצם את הבעיה הזאת. אתם רואים עכשיו זה 20, זה נשאר 10. בעצם הוא חילק כדי להפעיל את הזה, להפעיל את הזה, ולהפעיל את העליון המקורי, נשאר האדלים, ללא התערבות שלי, המערכת עשתה את זה לבד. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, בואו נמשיך. נבזוק שוב, אנחנו היינו פה, אתם זוכרים? אז בואו ניקח את הבדיקה שעשינו קודם ופשוט נשכפל אותה. נגיד לו copy study. אוקיי, ונקרא לזה לדוגמה large fillet. עדיין סטטיק, אוקיי? בעצם הרגע שעשיתי copy, כל ההגדרות היו כמו קודם, כל מה שנשאר לעשות זה run. פשוט ככה. ואז אני אוכל לראות בעצם מה התוצאה שקיבלתי פה. אני יכול לראות שבמקרה הזה מצבי כבר טיפ-טיפה יותר טוב, כי המאמץ המקסימלי שנוצר עדיין באותו מקום, דרך אגב, ה-PDM אומר לי, שים לב, תיעדתי גם את הסימולציה. הוא מייצר לו קובץ, הוא מקשר אותו בעצם לקובץ הדיזיין, באופן אוטומטי. זה כשיש לי מערכת מנהלת, מאוד קל לי לעשות את זה, אני לא צריך לטפל בזה בכלל. אוקיי, אז אני רואה פה את המאמץ המקסימלי, שהוא ירד עכשיו ל-278, מותר לי 351, טוב או לא טוב, אני מחליט, אבל לפחות הוא מראה לי את זה. אני יכול גם לחפור טיפה פנימה ולהגיד לו, אתה יודע מה? בוא ננתח את זה עוד יותר אפילו, ואני יכול לראות איפה אני עובר מאמץ של, לצורך העניין, 100 מגה פסקל ומעלה. אני יכול לראות שכל האזורים האלה הנבחיים הם 100 מגה פסקל ומעלה. כל האזורים האחרים לא מגיעים אפילו למגה מגה פסקל, זאת אומרת, כל האזורים האחרים אולי יש בהם עודף חומר, אני יכול אולי לעשות את זה טיפה אחרת, אבל זה שיקול שלי, אוקיי? או כל ערך אחר שאני ארשום פה כמובן. ככל שאני אעלה, אני אגיד לו 200, אני יכול לראות שיש לי פחות נפחים שמגיעים, אתם רואים, יש לי את האזור התחתון, כמו שאתם זוכרים, וגם טיפ-טיפה מתחיל להיות פה בפילט הזה. אוקיי, אבל זה לא כל כך מפריע לי, כי אני יכול להגיע ל-351,
כמובן, אני צריך להתרשם לקדם ביטחון, אני צריך להחליט מהו. יכול גם להגיד למערכת, בואי תציג לי בבקשה, כל מה שלא עומד למקדם ביטחון של, לא יודע מה, 1.8, ואני אראה, זה כמובן נפחי, שטחי, כל דבר שאני ארצה לראות. אז בואו נמשיך. אוקיי, כמובן אני יכול פה לעשות עוד המון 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 דברים, ואני ארצה להמשיך. אז אני מהשלב הזה בעצם ארצה לעשות מזה כבר הרכבה. אוקיי? למה אני מתכוון? בואו נחזור אל המודל שלנו, אם אתם זוכרים, כמובן שהוא מתעדכן מתת בהרכבה הזאת. אנחנו יכולים לראות שהחלק הזה בעצם הוא זז. כרגע זה חלק בודד, אני בלחיצת כפתור מבקש להפוך אותו להרכבה. אוקיי? כמובן יש פה שם דיפולטי שאני יכול לשנות אותו עוד מעט. בואו נפתח את ההרכבה הזאת, פשוט בלחיצת כפתור כמו שראיתם, לא תצטרך לקבוע מייטים חדשים, לא תצטרך לקבוע כלום. אוקיי? ואת החלק הראשון הזה אני אקבע כפיקס, שלא יזוז לי. אני אוסיף פה עוד חלקים, נעשה את זה מאוד מאוד זריז, בשביל שנחסוך בזמן. אז יש לי פה בעצם ספריית חלקים, חלק מהחלקים החכמים, תראו למה הכוונה, חלק חכם זה אומר, לדוגמה, הפלנג' הברוז בירינג הזה, אני שם פה למעלה, אני אמקם אותו, אני אמקם גם למטה, אז זה לא רק שהוא מתמקם באופן אוטומטי, זה לא מה שהפוך אותו לחכם, הוא גם יודע לבצע פעולות עיבוד על החלק, למה הכוונה? תסתכלו רגע. אני אעשה פה חתך, שתראו את זה. בואו נעבור לפה, הופה, הנה יופי. אוקיי? ואני אבקש פה לבצע בעצם פעולה של בדיקת חדירות בין חומרים. ואני יכול לראות שכל הנפח הזה והנפח הזה, בעצם חלק מהבירינג הזה שהוספתי, הוא חודר לתוך החלק שלי. בעצם צריך להיות פה פינוי עבור הבירינג. זה מה שזה אומר. וזה הבירינג יודע לעשות לבד, תסתכלו. נעשה עליו קליק. הוא כבר פינה לעצמו את כל המקומות, אתם רואים? כולל טולרנסים, כולל הכל, בעצם איך שלימדתי אותו לעשות את זה. זה חוסך לי גם זמן, גם טעויות, גם לחשוב איזה טולרנסים לשים פה, איזה מידות לשים פה, לקחת מקטלוג, לא מקטלוג, ובעצם המערכת יודעת לעשות את זה לבד, אני אעשה את זה גם למעלה, גם למטה, אם שנייה אני אראה לכם את זה בחלק עצמו. הנה זה, כרגע יש לי את זה למעלה, כמו שאתם רואים, למטה אין לי, אני יכול או לעשות מה שעשיתי קודם, או אפילו לקחת את כל אוסף הפעולות הזה שקיבלתי מהספרייה, אתם רואים? זה מגיע מהחלק. בעצם זה פעולות ספרייה שמגיעות מחלק, אוקיי? ולשכפל אותו, לצורך העניין כאן. אוקיי? יש לי את זה גם למטה. דבר נוסף שאני ארצה לעשות פה, אני ארצה בעצם להוסיף פה עוד חלקים, אז אני אעשה את זה זריז, כי אין לנו באמת הרבה זמן. אני רוצה להוסיף פה, צירים שמתחברים, אז אני אפנה בעצם מערכת החיפוש שלי, יש לי פה מערכת חיפוש בתוך מערכת הניהול, שיודעת לחפש במקומות שונים, בפרמטרים שונים, אני לא אלאה אתכם כרגע, אבל אני אעשה את זה הכי הכי פשוט, לחפש את המילה פין, אני לא חפש, המערכת מצאה לי פה כל מיני פינים לצורך העניין, אני יכול לראות אפילו האם הם בעבודה, האם עושים איתם משהו או כל דבר אחר. ברגע שאני אגע באחד מהם, אני רואה אוטומטית פריוויו, זה לא סתם פריוויו, זה פריוויו מלא גם שיש בו אקספלוד, אפילו אם לא הכינו לו אקספלוד בסוליד דרך אגב, גם שיש בו מז'ר, יש פה דברים נוספים, אתם זוכרים את הקוטר 65 שלנו, הנה זה מתאים לי, ואני יכול פשוט מחלון החיפוש, אוקיי, פשוט לקחת אותו, נראה לכם, ולהשתמש בו. הנה הוא פה, סליחה, לא ראיתי את שם הקובץ, פשוט לוקח אותו, גורר אותו בעצם אל הדיזיין שלנו, והוא אומר לי אפילו שיש לי פה שתי קונפיגורציות, אחד ארוך, אחד קצר, נתחיל עם הארוך לצורך העניין, הוא אומר לי, רגע, אתה לא יכול לעשות בו שינויים, אני אומר לו, לא, מערכת הניהול מזהירה בפניי, שזה חלק סטנדרטי, אם אני הולך לעשות בו שינויים, אמרתי, לא, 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 לא שינויים, רק להתמש בו, אז את זה אני אחבר לפה, אגיד לו שזה יהיה ממורכז, אני אגיד לו שזה וזה, ו...
וזה וזה, גם יהיה ממורכז בווילד, אם אתם מכירים, שזה יהיה בדיוק באמצע, במקום לחשוב איך אני ממקם אותו בין פלן לפלן, אני אקח בעצם עוד פעם את התת הרכבה הזאת, אני הפעם מבקש שזאת תהיה קצרה יותר, קליק, פעם זה 220 מילימטר, פעם זה 150, אני כמובן נמדוד, אבל היה חשוב לי לעבור על זה מהר יחסית, בשביל שלא נבזבז כרגע את הזמן, ושוב, זה נמצא כאן, אני יכול להגיד לו שזה נמצא בעצם באמצע, איך אני אומר לו באמצע? אני אומר לו בין זה לזה, לצורך העניין, איפה אמצע? בין זה לזה. אתה בוחר 4 פלנים, המערכת אוטומטית אומרת לי, אתה תעשה וויד, תעשה רוחב ביניהם. אני אומר, נכון, מעולה. אוקיי? התקדמנו, בואו נתקדם עוד צעד אחד קדימה, אני אחפש פה עוד חלק, אני אחפש פה חלק, שנקרא משהו עם פלייט, בואו נחפש אותו, הנה הוויר פלייט הזה, זוכרים את הדיסקיות החלקה שלי, הנה מצאתי אותו, אני גם לא צריך לחשוב איפה הוא שמור, מי עשה אותו, מה עשה אותו, פשוט משתמש וגורר אותו ישירות אליי, ונשים אותו אחד פה, ונשים עוד אחד למטה, והנה עוד אחד, נשים אותו פה, בבקשה, ואני אעשה פה עוד דבר, אני אעשה פה עוד דבר, אני שנייה אפתח את החלק הזה בנפרד, ובגלל שהחלק הזה בעצם מסתובב סביב הציר, אני רוצה להכניס לפה בעצם גם גריז, אז אני ארצה פה איזושהי פיית שימון כזאת, אז שוב, יש לי בספרייה הכנה לגירינג פיטינג, לגריז פיטינג, סליחה, אני גורר אותו אליי, והפעם אני אעשה את זה בצורה כזאת, שהמערכת תשאל אותי איך למקם אותו, זאת אומרת, יש לי פיצ'רים הפעם, לא לוקח חלק, לוקח פיצ'ר, יש לו מספר גדלים, אני אבחר את הגודל הזה, אוקיי? ואז המערכת אומרת לי, שים לב, זה אמור להיראות ככה, זה אמור להיראות ככה, הנה, איזשהו פריביו נחמד, הוא זיהה על איזה פייס גררתי, אבל יש פה איזושהי מידה, ואז הוא אומר לי, המידה שיש פה היא מידה מלמעלה, אומרים, הוא מצביע על זה, אז הוא שואל אותי איפה הלמעלה שלי אני מצביע פה, פשוט מנחה אותי. ואז אני אקבע גם את המידות השונות, לדוגמה אני אגיד לו שזה יהיה 62.5 שיהיה באמצע. הנה רואים? אני אגיד לו אוקיי. גם פה קיבלתי מיידית ספרייה בעצם עם אוסף פעולות. אוקיי? הנה זה לפנינו. אוקיי, נחזור להרכבה. אוקיי. מה נשאר לי לעשות? אני אוסיף לפה את שאר החלקים, אני אוסיף לפה גם את החלק שאמור להיכנס לפה, ויש לי עוד חלק אחד שאני ארצה לדמות בעצם את הכוח האמיתי שיפעל, אתם זוכרים, אמרתי, אם יש לי כבר הרכבה, אני יכול לעשות את החיבורים בין החלקים בצורה אוטומטית, להגדיר אותם ככה בפסיקה שלי, וזה מה שאני אעשה עכשיו, אני בעצם אבחר פה את החלק החסר לי, לפי דעתי, אם אני אעשה שוב חיפוש, משהו עם רוד, הנה הוא, הנה זה, ונגרור אותו אליי, אני אחבר אותו אפילו ידנית, לא כל כך אכפת לי, למרות שיודע להתחבר, להתמרכז אוטומטית, זאת אומרת זה לפה, ממורכז, בדיוק כמו קודם, אתם רואים זה חוזר על עצמו, עכשיו אני רוצה שזה יהיה במרכז, אני אגיד לו זה וזה, 4 פייסים זוכרים, וזה וזה, זה יגיע לפה, מצוין זה במרכז, עכשיו נעשה את הבדיקה להכל ביחד, ונמקם אותו, הופה, מפה לפה, נקבע פעם זווית, אתם רואים, המערכת לבד מבינה בין מה שאני בוחר, איזה מייטים אני יכול לעשות, אני אגיד לו זווית, נכתוב פה 180 פחות 45, זה יהיה ככה, אוקיי? ראיתם, אני יכול גם לכתוב כאילו נוסחה או חישוב בתוך אחרי המידות, בכל מקום, יכול גם למדוד תוך כדי ולקחת את המידות דרך אגב,
ועכשיו נבדוק את הכל. בשביל לבדוק את הכל, הברגיאדות לא ממש מעניינים אותי. אני לא בודק את הברגים, אני בודק את המבנה. אני מבקש במערכת בעצם לאתר לי את כל החלקים שהם בעצם ברגים, ודיסקיות וכן הלאה, ושנייה להוריד אותם למטה. נעשה להם ספרס, הם לא מעניינים אותי כרגע. ובואו נעשה עכשיו בדיקה בדיוק כמו קודם. בואו נראה איך זה עובד. אני מבקש לעשות עוד פעם new study הפעם לכל ההרכבה. סטטיק, אוקיי? כדי מה שאנחנו נבדוק כרגע. חומרים, אני בודק אם הם מוגדרים, אני יכול לראות שכל החומרים, כל ה-V הירוקים זה אומר שחומרים מוגדרים, חוץ משני הפינים האלה, סליחה, חוץ משני ה-bearings האלה, אני רואה שהם ברונז, אז אני אגדיר אותם בתור איזשהו ברונז, בואו נלך לספריית החומרים שלי, ואם אני לא מוצא חומר כזה, אני יכול לחפש. זה גם דבר שאני יכול לעשות, אני יכול להגיד למערכת, בואו נחפש פה ברונז. אתם רואים, הוא מסנן לי, יש לי פה איזה אלומיניום ברונז שאני אשתמש בו, אני רואה את התכונות שלה כמובן, וכן הלאה וכן הלאה, זה מתאים לי או לא, או שאני מגדיר כמובן חומר משלי. ו... שוב נגדיר את, את הריתומים, נגיד לצורך העניין שאני הפעם אעשה בדיקה שאני רותם אותו כאן וכאן, מחזיק אותו, ואני אבצע על הדיסקה התחתונה החלקה, אתם רואים יש לי פה בעצם רולר כזה, סליידר, מבקש אותו פה, אוקיי, על הדיסקה עצמה, הוא מחליק עליו, נפעיל כוח הפעם בצורה יותר, יותר קלה, אפשר בסך הכל להפייס את זה. Okay. על זה, נעשה אותו בעצם 180 אלף, במקום 90 ו-90 אם אתם זוכרים, או מה שאני ארצה, או רק 90 טון, תלוי איך הגדרתי קודם, יכולתי להגדיר לכל אחד בנפרד 90 או ביחד, לפי מה שהגדרתי. ובדיוק באותה צורה, אני יכול להגיד לו, תעשה מש, נפריד ביניהם, אני לא חייב להפריד ביניהם. עוד פעם, אני אגיד לו שזה יהיה בעצם קרבצ'ר, לפי פרמטרים קבועים. מערכת עכשיו עושה רישות בעצם לכל החלקים, תכף תראו איך זה מתבצע, אם זה לפנינו, פשוט ככה. ונריץ, נעשה רן. כמובן, תוך כדי אני כל הזמן מתעד לעצמי את הגרסאות התכנוניות, ופה אני טיפה רוצה לתת לכם איזשהו היילייט קטן, שתבינו למה הכוונה גרסה תכנונית. המערכת מבוססת בעצם איזשהו workflow, שבו אני דרך אגב האנליזה הסתיימה, כן? הוא עשה לי גלינג, אנחנו תכף נראה את זה, שבו אני בעצם... יכול לקבוע מהו תהליך הדיזיין שלי. לצורך העניין, זה יכול תהליך דיזיין שהוא work in progress, כמו שאתם רואים, ואני לעצמי בתעד ורסיות תכנוניות כל הזמן, אבל אני עדיין ב-work in progress ויכול לחזור לכל אחת מהוורסיות. ברגע שאני עובר שלב, דוגמה סביט for approval, הפעמון הזה אומר שמישהו מקבל הודעה במייל, שים לב, מחכה לך הסרטוט או המודל הזה והזה לאישור, עם הערה כזאת וכזאת, ואז אם הוא approved, המערכת לבד תעשה פעולות אוטומטיות כמו הפקת רוויזה חדשה, כתיבת המידע הרלוונטי בשדה כותרת בסרטוט, מחיקת מידע לא רלוונטי, אולי אם יש לי בסרטוט איזשהו ווטרמרק שאומר not for production, ואז הוא מוחק אותו כדי שיהיה כן for production, העברת מידע ל-ERP כי זה מכת חדש, הפקת תוצרים אוטומטיים כמו PDF פרסוליד ומה שאני ארצה, בעצם האפרוב הזה קובע כל מיני פעולות אוטומטיות שיכולות לקרות, שליחת מיילים, העברת נעילת הקבצים לשינויים כהם אפרוב, עד שאני פותח ECO וכן הלאה וכן הלאה. זה משהו שגם המערכת עושה, וזה בעצם שקוף עבורי, אני לא מתעסק בזה, אלא אני רק מעביר משלב לשלב לשלב. אוקיי, בואו נראה מה קיבלתי, אז אני רואה את הסטרס, אני רואה שקיבלתי פה מקסימום 118 מגה פסקל, אוקיי, כדי לדעת אם זה טוב לי או לא טוב לי, גם אני יכול לראות איפה זה, אתם רואים איזשהו אזור פנימי שתכף נראה אותו, משהו פה, אוקיי,
אני יכול לראות את כל האזורים הכלכליים והירקרקים שאומרים, מר בחור, פה אתה יכול להוריד חומר, אתה יכול אולי להקטין את האובי הזה, אתה יכול אולי להקטין את הקוטר הזה. בעצם די ברור לי פה מה קורה, ואני לא אתעכב פה על זה, ואני רוצה להתקדם. מן הסתם, הסרטוט שעשינו, אם אתם זוכרים, הוא כבר מעודכן, אוקיי, עם הפיית שימון, עם הפתחים שעשינו, וכן הלאה וכן הלאה, ואתם יודעים מה, בואו נתקדם עוד צעד קדימה גם פה, אוקיי, מה אני אשים פה איזשהו סנטר מרק, ואני אשים פה איזשהו סנטר ליין, בביו הזה, כל מה שחסר, ואני אוכל עכשיו אולי לעשות גם דברים נוספים, חתכים נוספים, וכן הלאה וכן הלאה, אולי תקריב על האזור הזה, וזה חשוב לי לראות את זה, והנה זה לפנינו, ואני אוכל לראות דברים נוספים. אני לא רוצה לגזול עוד המון, המון מזמנכם, הדבר האחרון, אולי שני דברים קטנים שאני ארצה עוד להוסיף, להציג לפניכם גם כתיבת הוראות, זה לפי דעתי מאוד מאוד חשוב. אתם יודעים מה, עוד לפני כתיבת ההוראות, משהו קטן כי אני כבר פה נמצא, אני אוסיף לפה את המידות החסרות, פשוט בלחיצת כפתור, איך אתה אוסיף את המידות החסרות של מה שאוספתי, כמובן אם הייתי עושה עוד מבטים וחתכים, אם היו המידות הרלוונטיות היו מופיעות שם, ואני יכול פה בלחיצת כפתור נוספת, דבר מאוד מאוד מעניין, להוסיף גם דוח מיקורת. אומרים, יש לי פה דבר שנקרא Solos Inspection, שבעצם מאפשר לי, בכמה קליקים קטנים, לייצר את הדוח ביקורת לכל המידות שאנחנו רואים פה. תסתכלו, אני אומר, תעשה דוח ביקורת, לפי טמפלט, שוב, אני לא אעלה אתכם פה בכל הנתונים, נמשיך צעד אחד קדימה, למה אני רוצה לעשות דוח ביקורת, אני אגיד לו להכל, טבלת תיאורנסים כללית מתוך הטמפלט, והמערכת כבר תמספר פה את כל המידות, כמו שאתם רואים. אוקיי? ובלחיצת כפתור נוספת, תייצר דוח אקסלי. הכל שמור ומתועד, נקרא לזה AA, לצורך העניין, בתוך מערכת הניהול, והמערכת לבת מחברת בין הדוח לסרטוט, למודל, וכן הלאה וכן הלאה, אני לא מתעסק גם בזה. אם אני אסתכל על דוח, אני יודע לאיזה סרטוט הוא שייך בתוך מערכת הניהול שלנו, בתוך ה-PDM. אוקיי, מיד יופיע דוח האקסל. בינתיים, הנה הוא לפנינו. אתם רואים, יש לי פה בעצם את כל המידות שעשיתי, את הערכים, את הסוג, את הלימיטים, אפילו אם אני ארשום פה ערך, אני אכתוב פה עכשיו לדוגמה 12, זה יהיה אדום, ואם אני אכתוב פה 11, זה יהיה ירוק, כי זה הלימי שלי. אוקיי? אין לי פה טולרנסים גיאומטריים וכן הלאה, אבל אם היו מופיעים פה בצורה רגילה, כתיבת הטולרנס, ממש בצורה מאוד מאוד מובנת, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, נמשיך צעד אחד קדימה. אני רוצה להציג בפניכם, את כתיבת ההוראות, אני אעשה את הדריב, מה זה הוראות? הוראות תחזוקה, הוראות הרכבה, הוראות שימוש, הוראות כלשהם. אני שנייה פותח את ההרכבה שלנו בגרסה טיפה מוקדמת, בכוונה. אוקיי? נפתח את זה בגרסה מוקדמת. סליחה, אוקיי, ניקח את זה מפה. הנה זה, סליחה. נפתח את הגרסה המוקדמת, אם אתם זוכרים, זה היה נראה ככה. עוד לא היה את הנקל שעשינו, אוקיי? ואני אתחיל לכתוב פה משהו. לדוגמה, אני אגיד, בואו ניקח את זה בתור איזשהו שלב ראשוני, ואני רוצה לפרק פה, אוקיי? את הברגים, אני פשוט אבחר אותם. במקום לעשות Exploded View בסוליד, יש לי פה כלים הרבה יותר נוחים וייעודיים לנושא של פירוק הרכבות, כתיבת שלבי הרכבה וכן הלאה. אני אעשה פה איזשהו Explode ליניארי, סדר דריד,
אומרים, אני יכול להחליט כיוון, נעשה דוגמה לכיוון הזה, גם נזיז את זה לפה עכשיו, הכל ביחד, משהו כזה, אולי גם נדגיש את זה על ידי זה שאני אצבע את זה באדום, ואני טיפה אתקן פה את המיקומים, הולך לפי מרכזי מסות בעצם, אז הנה זה ככה, ואני אוסיף פה כיתוב, כמובן אוטומטית הוא רושם את השם, אבל אני ארשום פה לצורך העניין משהו אחר, אני אעשה פה, נכתוב פה לדוגמה remove hardware, ואני אחבר את זה גם לפה, גם לפה, גם לפה, ואפילו אני אשנה את הוויזואליות ואני אהפוך אותו לתצוגה כזאת. ובשביל להבהיר את זה אני גם אוסיף פה חץ. שימו לב, אני מתייחס לכלי הזה, שנקרא SolidWorks Composer, כמו הפאורפוינט של SolidWorks. אני עושה פה סליידים שמכילים חצים, כיתובים, אתם רואים on-top, לא on-top, כמו זה, ועוד דברים נוספים אחרים. נעשה אפילו רק שני סליידים שתבינו, שני ויואים כאלה, זה ויוא הבא, ויוא אחריו, פירקתי את זה, אני אקח את זה, אדחוף אותו פנימה בשביל בעצם לעשות תחזוקה לבוכנה בשביל לפרק אותה, אני אוסיף פה עוד חץ אחד, בסך הכל כזה, אוקיי? שיעבור פה, הנה, מורכז עליו, נעשה ככה, אני אעשה את זה זריז, בשביל לא לבדל לנו עוד הרבה זמן, עוד 5 דקות בערך נסיים, גם לא on top, אבל לא רואים אותו כל כך, אז את החלק הזה אני אהפוך לשקוף. וזה יהיה השלב הבא. עצם זה שעשיתי שלב ראשון, שלב שני, שלב שלישי, כמובן שאפשר להדפיס את זה ל-PDF או לכל דבר אחר, או לשלב את זה ב-Word, עם קשר לפה, אבל עצם זה שאני יכול לעבור בין השלבים, לראות את הפעולות, עוזר לי לייצר בעצם איזשהו מסמך, אתם יודעים מה, בואו נצבע את זה גם באדום, מסמך הוראות אינטראקטיבי, אוקיי? זאת אומרת, מישהו פותח, רואה את זה, בעצם, רואה את השלב הראשון, עושה דאבל קליק, או קליק על חץ קדימה, רואה את השלב הבא, עוד פעם קליק על חץ קדימה, רואה את השלב הזה. פשוט ככה, בלי שהוא מתקין כלום על המחשב. אוקיי? אלא קובץ של הפעלה עצמית, כמו אי-דרואינג זה כזה כזה. אוקיי? ואני אחזור שנייה לדיזיין שלי. אם אתם זוכרים, אני פה בעצם כבר התקדמתי, אוקיי? אתם זוכרים את זה? אני עשיתי פה כל מיני דברים, אני שנייה אחזור לתת הרכבה שלי, אני אשלים אותה. אז רגע, זה לא מעניין אותי, זה היה רק לצורך הבדיקה. אני יכול לעשות קונפיגורציה לבדיקה, קונפיגורציה לתכנון וכן הלאה וכן הלאה. אני אחזיר את החלקים שהם בספרס. זה אני לא צריך אותו, סליחה. ואני אחזור את התרכבה. אוקיי, הנה זה. כמובן אני יכול לחבר אותו, מן הסתם. אני אחסוך זמן, אני לא אחבר אותו בצד השני. אבל מה שאני רוצה לבדוק עכשיו, זה בעצם לבדוק גם התנגשויות, זאת אומרת, ברגע שאני מזיז אותו, ולראות אם אין לי פה בעצם איזושהי התנגשות. ואז בצורה מאוד מאוד פשוטה, מבקש קוליז'ן, אני אעשה את זה לא את כולם, אלא בין המגן הזה לבין הבוכנה, פה עלולה להיות התנגשות, ואז ברגע שאני מזיז, המערכת באיזשהו שלב בעצם נתקעת, אוקיי? מראה לי שיש פה איזושהי התנגשות, אני לא שומע את הגלינג, אבל יש פה איזשהו גלינג שמראה לי גם שיש פה התנגשות. בעצם המגן הזה טיפ טיפה גדול, קטן מדי, צריך להגדיל אותו, וכן הלאה וכן הלאה.
אני רוצה לחסוך לכם את הזמן ולהתקדם כמה צעדים קדימה, ואני אבקש לטעון למערכת ההוראות שלי את הגרסה האחרונה אחרי שכבר עבדתי עליה. אז קודם כל אני אשמור את זה. בעצם את הרוויזיה המאושרת. דרך אגב, איך אני שולח את זה לאישור? זה גם דבר מאוד מאוד פשוט. אני אראה לכם. דוגמה הפריט הזה שעבדנו עליו מההתחלה מאפס, שתכננו אותו. אוקיי? אז אתם רואים שפה בסך הכל, הנה הוא, יש לי פה לעבור בעצם שלבים בווקפלו. זאת אומרת, אני יכול להגיד לו, רגע, אני מכניס אותו למערכת, מעדכן את הגרסה האחרונה שלו בעצם, ואז יהיה לי אפשרות נוספת להעביר אותו שלב בתהליך עם submit for approval או כל דבר אחר. אני כרגע דלג על זה בשביל לחסוך את הזמן. עושה צ'קין. אוקיי, ואז יש לי פה בעצם לעבור, אם אתם זוכרים, סביט פור אפרובה, לא סביט פור אנליזיס, או מה שיש לי בווקפלו. ואז מישהו צריך לקבל מייל, נא לאשר את זה וכן הלאה וכן הלאה, ואז מופקים לכל התוצרים שדיברנו עליהם קודם. ומה קורה במערכת הניהול שלנו, במערכת הוראות שלנו? אז מה שאני אעשה, אני אבצע גם פה אפדייט. אוקיי? אני אבקש אפדייט. אני אבקש בעצם להגיע לגרסה האחרונה, אני פשוט שולף אותה. הגרסה האחרונה, אני עושה get latest, אני עושה לו update, ואם אתם זוכרים, בעצם מה שקורה עכשיו זה שכל החלקים אחורה מותקנים, החלק הזה השתנה בעצם לגרסה האחרונה שלו, שלא ראיתם שאני מכין אותה, אך זה קיים, וכל השלבים עוקבים אחרי השינויים, כולל זה שביקשתי פה להפוך אותו לשקוף, אז הוא שקוף בעצם בחלק, בחלק המעודכן שלו, אוקיי? והכל מחובר להכל כל הזמן. אני שנייה עושה פה, איזשהו פאוז, כי באמת עברנו פה המון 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 המון, ואם יש שאלות עד עכשיו, אני אשמח לענות, אני לא רואה אותם, אז רואי, אתה יכול לעזור לי אם יש שאלות? כן, כרגע אין שאלות טכניות מיוחדות, אני רק רציתי, אם כבר קטעת את הרצף, כמה מילים על הקומפוזר. הקומפוזר הוא בעצם כלי התיעוד הטכני של SolidWorks, אני מאמין שחלקכם כבר מכירים, אני ראיתי פה כמה שמות מחברות שבאמת עובדים כבר עם הקומפוזר. הייעוד של הקומפוזר הוא בעצם לקחת את המודל התלת-ממדי ולהתחיל ליצור איתו הוראות כמו שעקיבא ממש הראה. עכשיו, ההוראות האלה מגיעות בכמה רמות. יש לנו לקוחות שעובדים עם זה ממש בתור, בנו ממש פס הרכבות דיגיטלי, כמו למשל בטוטנאור. טוטנאור זו חברה שעושה, מייצרת ומרכיבה אוטוקלאבים לעיקור של כלים סניטריים. יש להם שם ממש פס הרכבה, כל הרכבה כזו של דוד כזה, זה משהו בסדר גודל של שבועיים, ממש אדוקים, שלב שלב, לעבור, צנרת, חלקים, מדובר בעשרות אלפי חלקים לפעמים, ולהמחיש את הסדר ההרכבה ככה בקומפוזר עם מסך בפס הייצור, ממש כל שלב שלב, העובד עובר שלב שלב, השלבים הם גם אינטראקטיביים, זאת אומרת, ברגע שהוא מסיים שלב, הוא לוחץ, הוא עובר לשלב הבא, והוא רואה ממש סרטון והמפרשה של איך הדברים האלה מתחברים, זה ממש הטופ לבל של השימוש בקומפוזר, וכמוהם יש גם חברות כמו IWI, לדוגמה שמצרפים לנשק גם הוראות של תחזוקה והרכבה והפעלה וכאלה, שזה בא ב-hard copies, מודפס, גם את זה אפשר לייצר בקומפוזר, והיתרון הכי גדול פה הוא שכל הזמן אנחנו מותקנים מול השינויים בתכן, שמגיעים אלינו מההנדסה או מהפיתוח. אנחנו עברנו פה בעצם מספר שלבים ופעולות שניתנות להיעשות במקביל. שמת לב שהקומפוזר
הוא כזה שאומר, אוקיי, אני מתחיל לכתוב הוראות גם לפני שסיימתי את התכן, ואז יש לי אבדייט, זה מאוד מאוד חזק, כמובן כל הבדיקות, כמובן ניהול המידע, והדברים האחרים שראינו, או רק דיברנו עליהם, כי אין לנו באמת זמן להראות את הכל, וכמובן גם תוצרים שיווקיים, זאת אומרת, לא יהיה לי זמן להראות לכם, אבל להפיק תוצרים מהסוג האלו, אוקיי? הם גם כלי שאנחנו, פעולה שאנחנו מאפשרים לכם לעשות, אוקיי? כולל סרטונים, כמו שראיתם בהתחלה, כולל הכל, וגם זה יתעדכן, כמובן, שיש לנו שינויים בדיזיין עצמו, אוקיי? זה מתוך הסורדוקס ויזואלייז, מאפשר לנו לעשות בעצם תוצרים פוטו-ריאליסטיים, לא רק תמונות וסרטונים, גם דברים לאתרים, גם VR, זה דבר לא פחות חשוב היום, אולי בזה ככה נסכם את הכל, סורדוקס מאפשר לכם היום להשתמש בווירטואל ריאליטי כמעט לכל אחד מכם, אתם צריכים לקנות את האביזרים, כן? אבל המערכת מאפשרת גם מתוך האידרואינג פרופשיונל, וגם מתוך הסורדוקס ויזואלייז, לדברים יותר ריאליסטיים, ובעצם להזיז דברים, ולעשות להם אקספלוד, ודברים נוספים, להלך בתוך התכנון שלכם, וגם זה חלק מתהליך הפיתוח כיום, זאת אומרת, זה לא רק לשיווק, אני רוצה להבין כשאני יושב על כיסא, מה אני רואה דרך החלון, אני אראה את זה, אוקיי, פשוט ככה, או מה מסתיר לי, או כל דבר אחר, או מה יש שם בפנים, ואני רוצה לפרק ולהבין, אני יכולה לעשות את זה בדרך VR, בצורה מאוד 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 ריאליסטית ומובנת, אוקיי? האמת היא שאני יודע, חרגנו טיפה מהזמנים, וככה מתחנו את כל, את כל המערכת בשביל להראות לכם איזשהו תהליך פיתוח עד כמה שניתן מלא, אז אם יש שאלות, להזמן לשאול. אם לא, אז תודה רבה לכולם, ונתראה בנערים הבאים. מי שבאמת ככה לא הספיק או שחשב על דברים כשראה את הסרטון או בהמשך שפתאום התחברו, אם ליצור איתנו קשר. עקיבא, יש לך פה את השקף רגע של המיילים רק כדי שיוכלו... לא, אני מחזיר אליך. אוקיי. עכשיו. כמובן, אפשר גם לפנות פשוט למרכזייה שלנו, ומיד תקבלו גם מענה. נחזור אליכם הבן אדם הרלוונטי. זהו, זה הכל. אני רואה שאין... אוקיי. אני רואה שאין שאלות קונקרטיות. אוקיי. אז תודה רבה לכולם, תודה רבה על ההקשבה. עקיבא, אנחנו סיימנו, נכון? כן, כן. אוקיי. תודה לכולם. ומקווים לראות אתכם בהמשך בוובינרים הבאים.